בכל מה שקשור לכיבוד. לכן מאוד חשוב לי שבסוף הנאום תגידו כולכם שהוא עבר את המבחן הכפול של רגישות ושנינות. זה לא סתם חשוב לי, זה חיוני שתעשו את זה. אני מתאר לעצמי שבהרבה מאוד משפחות ההורים מנסים לשייך מאפייני מראה ותכונות של הילד לכל אחד מההורים. גם אצלנו זה ככה, כאשר נועם נולד, הדבר הראשון שמשך את תשומת ליבנו היה צבע השיער שלו. שילוב יפה ומיוחד של אדום ובלונד. זה כמובן מיד עורר שערה. למי מגיע הקרדיט על הצבע היפה הזה? נניח לצורך הדיון שניתן לתת קרדיט למשפחה של נורית על הבלונד. אבל מה בקשר לג'ינג'י? לשמחתי נזכרתי שבני דודים מצד סבתא לינה מתגוררים באנגליה הם אדמונים בני אדמונים. נורית לא הכירה את הענף האדמוני של המשפחה ונתמלה ספקות. אני שמח שבן דודי דיוויד, my cousin David is here today, so you can judge by yourself that the origin of non-green hair is from him. נועם גדל, ועם השנים התגבשו תכונות אופי שונות. אבל הוויכוח בין אבא ואמא נשאר. מאיפה זה בא? אנחנו נציג בפניכם כמה מאפיינים של נועם, רק מאפיינים טובים כמובן, כדי שתוכלו לשפוט בעצמכם. כמו שאתם יכולים לנחש, אין מחלוקות בין אמא לאבא לגבי התכונות הפחות טובות של נועם, זה ברור מאיפה הם באו. מגיל צעיר יכולנו לסמוך על נועם בכל מה שקשור בהשגחה על אחיו הצעירים. כאשר נועם היה בכיתה ג', הוא היה אחראי על החזרתה של אחותו עדי מהגן הביתה, חימור והגשת ארוחת הצהריים. ועדי, כמו שאתם יודעים, איננה לקוחה פשוטה בענייני אוכל. באחד הימים בהם התקיים שיעור אומנות, נועם החליט שההתמודדות עם המורה לאומנות היא למעלה מכוחו, וחתך הביתה מיד לאחר שהבאנו אותו לבית הספר בבוקר. כל זאת ללא ידיעתנו. יש להודות החלטה בוגרת כאשר מדובר בילד בן 8.5. אבל בשעת הצהריים הוא עשה את דרכו מהבית לבית הספר ואסף בזמן את אחותו הקטנה. נועם פה. אנחנו מאחלים לך שתדע מתי צריך לקבל החלטות יצירתיות ומתי צריך לנהוג באחריות. לפני שנתיים הודיעה נורית באופן חד צדדי על הפסקת אפייה של עוגות למשך שנה תמימה. זה היה אחרי שהשמעתי ביקורת מרומזת